גם לך קורה שאת קמה בבוקר ומרגישה שאת פשוט רצה במקום? את יודעת שיש לך את הידע, את הכישרון, אבל משום מה העסק שלך פשוט לא זז. ובסוף החודש את מסתכלת על החשבון בבנק, את רואה איך למרות כל המאמצים שלך, את עדיין במינוס. אני יודעת בדיוק איך זה מרגיש, אני הייתי שם. אבל אני גיליתי משהו ששינה את הכל, ואני רוצה לשתף אותך בזה. אז באתגר מתגאות להצלחה, ב5 ימים אני אראה לך איך להפוך את הידע שלך לעסק אמיתי, עסק שמכניס כסף, שנותן לך זמן למשפחה, שגורם לך להרגיש סוף סוף מסופקת. יש רק 200 מקומות. אז אם את רוצה לצאת מהמעגל הזה של תסכול ואכזבה, כל מה שאת צריכה לעשות זה ללחוץ כאן על הקישור למטה. בואי נדבר רגע על משהו שאף אחד לא באמת מדבר עליו. על התחושה הזאת שאת מרגישה בבטן כל פעם שאת חושבת על העסק שלך. את יודעת למה אני מתכוונת, נכון? התחושה הזאת שאת מתעוררת בבוקר, ובמקום להרגיש נרגשת לקראת היום, את מרגישה לחץ, אולי אפילו חרדה. כי את יודעת שמחכה לך עוד יום של להתרוצץ בין 1000 משימות, של לנסות לשווק את עצמך, לחכות ללקוחות שאולי יגיעו, ובסוף היום את נופלת למיטה, מותשת, ואת רואה מה בעצם השגתי היום. ואז גם מגיע סוף החודש, ואת פותחת את חשבון הבנק ומרגישה איך הלב שלך צונח לרצפה, כי למרות כל מה שעשית בכל המאמצים, המספרים פשוט לא מסתדרים ולא מבטאים בכלל את היכולת שלך. אני יודעת בדיוק איך זה מרגיש כי אני הייתי שם. הייתי האמא הזאת שמנסה להקים עסק תוך כדי גידול של 5 ילדים, ושמרגישה מלא אשמה כשהיא עם הילדים כי היא חושבת על העסק, ועוד יותר אשמה כשהיא עובדת כי היא לא עם הילדים. אבל אז אני גיליתי משהו ששינה בשבילי הכל. גיליתי שיש דרך להפוך את הידע שלך, את המומחיות שלך למשהו שאנשים באמת רוצים לשלם עליו. ולא רק זה, יש דרך לעשות את זה בלי להקריב את המשפחה שלך, בלי להקריב את הזמן שלך, בלי להקריב את החיים שלך. באתגר מתקיעות להצלחה ב5 ימים, אני הולכת לחשוף בפנייך את כל הסודות האלה. אני אראה לך איך להכפיל את ההכנסה שלך פי 3, איך לצמצם את שעות העבודה שלך בחצי, איך לייצר מערכת שמביאה לך לקוחות באופן קבוע בלי שתצטרכי להיות עבד של הרשתות החברתיות. את יודעת מה הכי מדהים? כל זה יכול לקרות כבר ממש עכשיו. אני יודעת, זה נשמע קצת כמו חלום, אבל זו המציאות שלי היום, ואני רוצה שזאת תהיה גם המציאות שלך. אבל יש משהו חשוב שתדעי, יש רק 200 מקומות באתגר הזה, וכשהם ייגמרו והם ייגמרו, אז בסיבוב הבא זה כבר יהיה בתשלום. אז אם את מרגישה שאת מוכנה לשים סוף לתחושת התקיעות הזאת, ואם את מוכנה סוף סוף לבנות את העסק הזה שתמיד חלמת עליו, תלחצי כאן למטה על הקישור עכשיו, כי תוך 5 ימים הכל יכול להיות אחרת בשבילך. את יכולה להיות בדרך לעסק שמרוויח את הכסף שאת רוצה, שנותן לך את החופש שאת רוצה, שגורם לך סוף סוף להרגיש מסופקת ומאושרת. אל תחכי יותר, תלחצי על הקישור כאן למטה ותבטיחי את המקום שלך, כי את ראויה לחיים שאת חולמת עליהם כבר כל כך הרבה זמן. אנחנו כולנו ראויות לזה.